קציר חיטים, ביקורי קציר חיטים. הזורים בדמעה, הזורים בדמעה, ברינה יקצורו, ברינה יקצורו. ארץ נתנה יבולה, ארץ זבת חלב ודבש, ארץ נתנה יבולה, ארץ זבת חלב ודבש. חיטה שעורה תאנה וזית, וזמר שלמדנו בבית. נרים הראש נצעד וגם נשיר השירים, ובטנא שלנו נביא הביקורים. נרים הראש נצעד וגם נשיר השירים, ובטנא שלנו נביא ביקורים. רימון אפרסק אדומי שפתיים, וזמר שלמדנו בבית. נרים הראש נצעד וגם נשיר השירים, ובטנא שלנו נביא הביקורים. נרים הראש נצעד וגם נשיר השירים, ובטנא שלנו נביא ביקורים. חיטה שעורה תאנה וזית, וזמר שלמדנו בבית. נרים הראש נצעד וגם נשיר השירים, ובטנא שלנו נביא הביקורים. נרים הראש נצעד וגם נשיר השירים, ובטנא שלנו נביא ביקורים. צלנו עטפנו ראשינו עטורים, מקצות הארץ באנו הבאנו ביקורים. מיהודה ויהודה ועד שומרון, מן העמק והגליל. צלנו עטפנו ראשינו עטורים, מקצות הארץ באנו הבאנו ביקורים. מיהודה ויהודה ועד שומרון, מן העמק והגליל. באנו דרך באנו, ביקורים איתנו, ככה חם חטוף מלא בחליל, ככה חם חטוף מלא בחליל. ראשנו שם בעצם סובבנו, הווה ונתלקה, סיפור שלנו. היי היי הווה ונתמלא שמחה שמחה, כמלוא העין. היי היי שירו עלה עלה עלהו על היין, עלהו על היין. היי היי
והך בחליל, הך בטוב והך בחליל. שדינו וגנינו הבשילו יבולים, כרמינו מקשותינו ביקרו פרי הילולים. תאנים, תאנים, תפוחים, ענבים, ענבים ושקדים, פנו דרך לנו, ביקורים איתנו. הך בטוב והך בחליל, הך בטוב והך בחליל. ביקורים ראשית הפרי, ביקורים ראשית הפרי, ביקורים ראשית הפרי, ראשית הפרי. זה הפנר מאותר, מקושט ומהודר, זה הפנר מאותר, מקושט ומהודר. מנחתי ושמחתי, פרי גני ועמלי, מנחתי ושמחתי, פרי גני ועמלי. ביקורים ראשית הפרי, ביקורים ראשית הפרי, ביקורים ראשית הפרי, ראשית הפרי. זה הפנר מאותר, מקושט ומהודר, זה הפנר מאותר, מקושט ומהודר. מנחתי ושמחתי, פרי גני ועמלי, מנחתי ושמחתי, פרי גני ועמלי. בשדמות בית לחם, בדרך אפרתה, בדרך אפרתה. עלי תבל קדומים, תבל מצבת, תבל כיצד היו מעלים ביקורים? כל העיירות מתכנסות לעיר של מעמד, לנים ברחובה של עיר, ולא היו נכנסים לבתים. ולמשקים היה הממונה אומר, קומו ונעלה ציון. הקרובים מביאים תאנים וענבים, והרחוקים מביאים גרוגרות וצימוקים. והשור הולך לפניהם, וקרניו מצופות זהב ועטרה של זית בראשו. החליל מכה לפניהם, עד שהגיעו לירושלים, ואיתרו את ביקוריהם.
הביא את פרי ביקוריו, ולא סתם, אלא יבולי ברכה. יבורכו העוסקים במלאכה האפורה, היומיומית, בהמשך דרכם. ביבולי ברכה, מלוא הטנא לאורך שנים. זבת חלה, חלב ודבש, ארץ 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 זבת חלה, זבת חלב ודבש, ארץ זבת חלב, זבת חלב עמנו בקרבנו יין, בתינו הומים את תינוקות, ובהמתנו קורה, מה עוד תבקשי מאיתנו מכורה, ואין עדיין, מה עוד תבקשי מאיתנו מכורה, ואין לנו שיכון, ושים בו משקופים ומטבחונים, הוסף דלתות ונתת בו פרזול ויעד, נשמע ונעשה. בקבוצה הראשונה אנחנו רואים את נוי שנות ה-30 עם הכלים הידניים. הקבוצה השנייה, נוי 1989, כבר מקסחים במקסחת גלידי ומקסחת סאבו. והעיקר, נוסח שנת 2000. נוי אינסנס, לפי הזמנה. עץ לפי מיטב ההנדסה הגנטית. אפשר להזמין מראש מה יהיה בעץ. קוקה קולה, תמרים, בירה, סוגי ענפים ועלים, הכל כאוות נפשכם. קאט נען, מיני קאט, מכונת השקיה למגרשי כדורגל ופארקים שפותחה על ידי נען, מוצרי השקיה. למיני קאט נתונים טכניים מרשימים, קלה לתפעול, ללא הוצאות החזקה, קלה לניוד, חוסכת מים ובעלת רמת פיזור גבוהה של 92%. במשך הזמן הפך ייצור ההומוס לפרויקט של כיתה י', והיום הוא משתרע על פני 550 מטר ארוגות, שרק אם נמשיך ללוות את הפרויקט. לכל מגדלי העציצים למיניהם, שימו לב, זה מאוד חשוב, זה ייתן לכם עציצים ירוקים, רעננים. הרפת היא אחד הענפים הרווחיים ביותר בשנים האחרונות. תנובת חלב לפרה עולה משנה לשנה, ובשנת 88 הייתה תנובה של מעל 9,300 ליטר לפרה לשנה. הרפתנים מבקשים השנה להודות במיוחד למוסכניקים אביגדור, מיכאל, שלומי ויובל ולמסגרים שעבדו קשה במשך כל השנה כדי שהכלים לא יעמדו.
ולאגס שהשנה הכין אוכל נהדר, לפי כל הבדיקות הוא אוכל מאיכות מעולה. עברה השנה למשכנה החדש ליד הבוסתן ומשק החי ושינתה את שמה לחוות נען. בביתם החדש זוכים הסוסים בני הקיבוץ וגם סוסי הפנסיון לתנאים של 5 כוכבים. בחווה מתקיים בית ספר לרכיבה מערבית בהדרכתה של ולרי דשיין לילדים ומבוגרים מהקיבוץ ומחוצה לו. הרוכבים המתקדמים בהדרכתו של עידו רוניס משתתפים בתחרויות ולאט לאט מתחילים לכתוב פרסים. חג שמח מחוות נען. בשנה האחרונה התחיל הענף לתת גם שירותי גינון בתשלום לגינות החברים הפרטיות. אז שתהיה שנה ירוקה לכולנו. מים נ"ת א' מ' נת"ם נען תשתיות והחזקות מים. בראש הענף עומד יעקב שרון. תחתיו עובדים 6 חברי משק, 2 בני חטיבה ו5 רתכים מאיקסל. כל אלה מרכיבים יחד 5 צוותי עבודה המסתייעים ב4 טרקטורים. הענף עוסק בהנחה והחזקת תשתיות מים בנען ובשטחים תעשייתיים וחקלאיים בכל הארץ ומתחזק למעשה את הפרדסים באזור. כבר ידוע שבקיבוצנו הגדול והגדל ישנם כ50 בוגרי ובוגרות אולפן אשר התחתנו עם קיבוצניק וקיבוצניקיות וכעת מעורים בחיינו בכל התחומים כחברים מן המניין וחלקם כבר זוכרים אף לגדל נכדים בנען. חברים, לא לבזבז זמן. כל עבודת הרפת מתבססת על עבודה עצמית של חברי נען ותיקים ויוצאי צבא טריים וכמובן בני החטיבה בסופי שבוע. השנה הבאה כעת חיה אמורה הרפת שלנו לסיים את תוכנית ההתנתקות, לפנות 45 דונם יקרים מפז ולהשתכן באתר חדש ומודרני. אגס 5 עובדים. בשנה הנוכחית 500 דונם חיטה לגרעינים, 500 דונם חיטה לתחמית, מעל 800 דונם חומוס, מעל 800 דונם אבטיחים, יותר מ800 דונם חמניות, 600 דונם תירס ו500 דונם כותנה. סך הכל 4,300 דונם, בערך 1,000 דונם לעובד.